הפוסטר זה חלק מהסיפור. בעצם אנחנו, כל האומנים, מתגלשים לתוך עולם האגדות ונכנסים לתוך העולם הזה של פנטזיה. כל אחד ככה מתגלת והופך מה שאני בעצם עכשיו. אנחנו מתגלשים במגלצ'ת הקשת. הביאו לנו מגלצ'ה כזה בסט צילום. בימה אומר לך, תחייך, תזוז הצידה, תחייך, תעשה כאילו את המגלצ'ה, אתה מתאמץ. כשאתה רואה את הפוסטר בסוף, אתה אומר, נכון, זה היה מגלצ'ה. והאמת היא, זה היה לא קל לצלם את הפוסטר, כי אתה הרבה על הברכיים, על איזה מתקן כזה שזה לא כזה נוח. עד עכשיו יש לי סימנים כחולים, אבל מה לא נעשה בשביל האומנות? כדי לראות ולהצטלם הכי טוב. תראה. אני אגיד ככה. קודם כל זה מתחיל אנחנו אמורים... חשבתי שאני נופל. הרגשתי כאילו אני באמת עוד פעם חזרתי לפוסטר. אנחנו היינו צריכים להיות סטטיים ולא הצלחנו, אנחנו באמת התגלשנו כי זה היה נורא מחליף. רמפה כזאת, ואומרים לך, תחזיק את הבטן, אני איזה שאמא ישיר בטן, הייתי עכשיו... אתה שם את העקבים ככה, ואומרים לך תחייך, אבל זה לא נוח, אז אתה מחייך, די! בקיצור, לא היה פשוט, אבל זה נראה שהיה פאן. אז זה לא היה פאן. אנחנו נכנסים לעולם האגדות, והולך להיות קסום ביותר. וואו, איזה פוסטר מושלם.